הודו, דרום אמריקה זה הכי ישראלי לילי, ילדי חוץ בקיבוץ זה הכי ישראלי לילי, פוגים אסימונים שרוקים על הקלקה לילי, הספיק בת לא מספיק זה הכי ישראלי שלי. במבה במבה, מסטיק אלמה, מתל אביב עד בן גוריון, שקל שנקל, אוי כפרה, אריק איינשטיין הגדול, היידה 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 הייטק, למשטרה 100, דמקה דמקה, מתקה מתקה, אוהבים אותך שמעון פרס. ערב חדש אבטיח קר, זהו זה ולא אחרת, כיבוש צנחנים מרקה יעלים, לא לא, אין לנו ארץ אחרת, ים סוף, ים המלח, ים תיכון, ים כנרת, פיסות יומה לפני שבת שבאה וחוזרת, רק בחג עם אוסף של כברת, עוד מונדיאל אבל בלי הנבחרת. במבה במבה, מסטיק אלמה, מתל אביב עד בן גוריון, שקל שנקל, עוד כפרה, אריק איינשטיין הגדול, היידה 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 היידה, המשטרה 100, דמקה דמקה, מתקה מתקה, אוהבים אותך שמעון פרס. מגבעת חלפון עד אסקימו לימון, מי מתעסק למיקרו, שימי חומוס צ'יפ סלט בצנון, אבל עם דיאט או כל הזירו, ולא לשכוח בחיות כפיים עם הנחיתה, עם התור ארוך לבצע עקיפה, נכון הבטיחו כשנהיה. Created using Powtoon.